בסדר, לא. אנשים שואלים אותי, אסתי, מה את עושה בתחנה המרכזית ביום ראשון בבוקר? מה, אין לך חיים? את רוצה להידבק בקורונה? אז האמת היא שחודש שעבר קרתה בישראל היסטוריה. שערו איתי דקה וחצי ותבינו הכל. משרד התחבורה הוציא הודעה דרמטית שסוף סוף גם בישראל יהיו אוטובוסים בין עירוניים נגישים. הבעיה היא שהם לא יודעים איך לעשות את זה, אז הם ביקשו את עזרת הציבור. אז הנה אנחנו עוזרים. מי שלא יודע, בישראל יש אפס אוטובוסים בין עירוניים נגישים. לא שש. וההשלכות הרסניות. בתקופת הקורונה אנשים עם מוגבלות הוצאו פי ארבע לחל"ת. ואם זה לא מספיק, הרכבת הושבתה. מי שצריך להתנייד ואין לו רכב, פשוט נשאר בבית. אין עבודה, אין לימודים, ולפעמים גם אין משפחה וחברים. ברוב העולם יש אוטובוסים בין עירוניים נגישים. פותרים את זה בדרך כלל עם רמפה או עם מעלון. אנחנו אומרים, מה שעובד בעולם יעבוד בכיף גם אצלנו. לא הבנתי, למה הם לא עושים פשוט כמוהם? אני לא יודעת, הם לא ביקשו עזרה מהציבור, אסתי, לא, תצביע אותי. נשמע לכם פשוט, אתם לא מאמינים עד כמה. מדי שנה מצטיידות חברות התחבורה הציבורית באוטובוסים חדשים. כל זה כבר מתוקצב, וכל אוטובוס כזה יכול להפוך לאוטובוס נגיש. בקלות, 100,000 שקלים, זה הסכום שיעלה לנו להפוך אוטובוס רגיל לאוטובוס לכולם. אגב, מחקר מדעי מצא שיום אחד כולכם תהיו קשישים. כולם זה אומר גם אתה וגם את. גם את. ברור לנו שאי אפשר מחר להנגיש את כל האוטובוסים, אז בדקנו איפה הכי דחוף תחבורה נגישה. אפשר להיעזר במיפוי שעשינו על יישובים שאין בהם חלופה. הפתעה, רובם נמצאים בפריפריה. ההצעה שלנו להנגיש אוטובוסים שגם ככה קונים לא פוגעת בשירות הקיים, מאפשרת שימוש לכל הנוסעים ועומדת בכל הקריטריונים של הקול הקורא. בסכום קטנטן אנחנו יכולים לשנות חיים. אז שתפו את הסרטון, תייגו את משרד התחבורה, כי הגיע הזמן שמשהו פה יתחיל לנוע. נכון מאוד.